את המילים והאותות, כמו יבול ברכה כבד מסד, אסוף את הפריחה אשר גמלה לזיכרונות של קיץ שחלף בטרם עת, אסוף את כל מראות פניה היפים כמו את הפרי ואת הבר. האדמה היא אפורה מתחת לשלפים ואין לה עוד לתת לך דבר. בעיצומם של ימי הסוכות תשי"ז 1956 נרצחו אזרחים שלווים ביישובי הספר באזור ירושלים, ברמת רחל, במושב עמינדב וכן בעמק בית שאן. ישראלים תמימים, ארכיאולוגים, חקלאים ומתיישבים שביקשו לחיות חיי עצמאות בארץ הזאת ולעסוק בעמלם לבנות ולהיבנות בה. הם נהרגו על ידי שכנינו ערבים אשר ביקשו לעקור מכאן את הנוטע ואת הנטוע כאחד. בתוך יומיים בלבד, בעיצומו של אותו חג סוכות, באה התגובה והתגמול. הצנחנים נקראו לבצע את פעולת התגמול החטיבתית הראשונה, היא מבצע לולב בליל הושענא רבה בין ה-25 ל-26 בספטמבר 1956. מכאן, ממבוא ביתר, הם יצאו, אך 10 מהם לא חזרו. הפעילות המבצעית הייתה אינטנסיבית מאוד. בין הפעולות הגדולות ביצענו סיורים רבים מעבר לגבול בחוליות בנות 2 לוחמים. כרגיל, ללא קשר וללא חילוץ. הסיכוי להיפגע היה גבוה בשל כך, איש לא חושב שהוא ייפגע, אבל במלחמות אנשים נופלים. עליכם להבין את התחושה הבסיסית שליוותה אותנו. אנחנו מגינים על מדינת ישראל המתהווה. רציתי להגיד מילה אחת, לא כל כך על הפעולה כמו על האיתור. אני לא יודע למה קיבלתי אותו. כולכם עשיתם את אותו דבר כמוני. ואני מבקש היום הזה שתרגישו שכל אחד מכם קיבל חתיכה מהאיתור הזה, כי מגיע לכולכם. אני לא עשיתי שום דבר יותר ממה שלמדתי בצבא. אסוף את כל מראות פניה היפים כמו את הפרי ואת הבר. האדמה היא אפורה מתחת לשלפים